אנחנו נמצאים במרכז ההשאלה. חשוב לי לומר, כל סניפי הצרה, בעזרת השם, ממשיכים לפעול גם בשעת חירום, גם בשעה הזו, כשעם ישראל נמצא תחת איום של טילים, מתנדבי הצרה, מגיעים להמשיך ולתת שירות ולתת ציוד מציל חיים. חלק מהסניפים יעבדו גם 24 שעות כדי להמשיך ולתמוך לאלו שצריכים חמצן, לאלו שצריכים כיסאות גלגלים. אנחנו כאן, ובעזרת השם, נקווה לתקופות טובות יותר.